אחרי לפני, גם קרוב לפני. איך הוא קיבל חלודן? איך הגיע פה חלודן? אולי... אולי יש לך איזה כיוון בבית, מה זה? יכול להיות. יכול להיות, את צריכה, אולי מהמדיח, הוא מעלה מים. הוא מעלה מים, הוא עושה לך... זה המקום הכי קרוב לו שהמים נפקע פה. הכי קרוב. בדיוק, הכי קרוב, המים אין לו כוח הרבה לעלות. אתה יודע, אבל... לא שחרר. קרוב, הוא מגיע, הוא נתקע. גם פה נעשה סיכון. פה צריך לגרד טוב, אתה יודע, פה הכל אחולה. גם פה אחולה, אתה רואה? כן, כן, אני לא שם לבוא לשים את החמות פה. דוגמנית המצלמים Thank you.
גדול. וואה, ביוסף זה נכון. הכל צבוע. הכל צבוע. אופסי. כל הקנטים שהיו רכובים פה. נראים עכשיו בסדר. הכל היה פה אחול, אתם זוכרים? במיוחד הקנט פה. פה כאן תרקוב היה, לא נראה כמו חדש. הצביעה, הנה הדלת, כמו חדש. פתחת מסגרות כאן. מה? פתחת מסגרות. לא, שאלה איך אני מוגדת עם המזנון. מה? אני לא יכול לנגוע כי הכל פה דביק. שימו לב לדלק צבוע ביסוד לבינתיים. הכל צבוע. פה צבוע. באפוקסי. כל הקנטים שהיו רכובים פה נראים עכשיו בסדר. הכל היה פה אחול, אתם זוכרים? במיוחד הקנט פה. ולמטה היה אחול. פה הקנט רכוב היה. לא, נראה כמו חדש. אחרי צביעה, הנה הדלת, כמו חדש, מבריק, לבן. כל הקנט היה חלוד, כל פה נקי.
נקי לבן יפה. קנטים צבועים, קנטים צבועים, קנטים צבועים. נרטש אותו כאילו תוציא לו את החלודה בלטוש, צריך למנע שהחלודה לא תחזור. צריך לרטש קצת. פתחת מסגרות כאן. מה? פתחת מסגרות. לא, שאלה איך אני מורידה את זה מהמזנון. מה? זה עבר.
אני לא יכול לנגוע כי הכל פה דביק, שימו לב לדלק צבוע ביסוד לבינתיים. הכל צבוע. פה צבוע. אפוקסי. כל הקנטים שהיו רכובים פה נראים עכשיו בסדר. הכל היה פה אחול, אתם זוכרים? במיוחד הקנט פה. ולמטה היה אחול. פה הקנט רכוב היה. לא, נראה כמו חדש. אחרי צביעה, הנה הדלת כמו חדש, מבריק לבן. כל הקנטה היה חלוד, כל פה נקי לבן יפה. קנטים צבועים, קנטים צבועים, קנטים צבועים. זה לפני, זה המקרר לפני. איך הוא קיבל חלודה? איך הגיע פה חלודה ככה? אולי יש לי חלודה לכיסאות. אולי יש לך כיוון בבית משהו? לא, יש לי מדיח שאני לא פתחתי את החלון בלילה. הוא עובד בלילה, אולי זה מזה. יכול להיות. אולי עכשיו תצריך. יכול להיות, את צריכה אולי מהמדיח, הוא מעלה מים. הוא מעלה מים, הוא עושה לך... איך זה מעלה לא קיבל? זה המקום הכי קרוב לו שהמים נתקע פה. הכי קרוב. זה הסוף הדרך. בדיוק, הכי קרוב, המים אין לו כוח הרבה לעלות. הוא מתעדע, אבל מה שהכי קרוב, הוא מגיע, הוא נתקע. בסדר. טוב, יהיה מקרר חדש. כן, וגם פה נעשה תיקון. פה צריך לגרד טוב, את יודעת, פה הכל אחול לך. גם פה אחול, את רואה? מתפשט. ברור. הפינות האלה, פינה ופינה. כן, כן, זה לא סתם לבוא לשים ככה מכל. תגיד, מה, צריך כל העבודה. דיברנו על זה, מה אתה אומר? זה גם מה שאמרתי, אין בעיה. מה שאמרתי. מה שאמרתי. יש גם מדיח השני. הקודם גם כן, ניסיתי לתקן ובסוף הוא הלך. אפילו דוגמנית לא מצלמים ככה. מה? אפילו דוגמנית לא מצלמים ככה. היום יש חלקים, יש חלקים. ועוד עומת גם בכלל החדשים, הם כולם פלסטיק. לא יהיה חלקים, יזכו לדאוג אותם אחרי כמה שנים.
לי כל כך הרבה אהבה. תשמע, צריך לרטש אותו. כי אם לא תוציא לי את החלודה בליטוש, צריך למנע שהחלודה לא תחזור. צריך לרטש קצת.